עושים כל יום. אנחנו מתקרבים לחומרים, אז נזכר את יום הכיפורים. רקדנו, נשארנו. היית מקום שלו? ביום הכיפורים. אה, לא, להפך. לכן רד זה 274. מרדכי זה 274. רד עולה כמספר מרדכי, זה מה שאמרתי, שנה שעברה. שרד עולה כמספר מרדכי. גילו ברעדה. גילה שם תהיה רעדה. גילה זה פורים. שם תהיה רעדה. רעדה זה מרדכי. רד. אבל דבר כזה לא היה בכל העולם. מה שהיה ביום הכיפורים, לא היה כזה דבר בכל העולם. הרגשת את העירה. את העירה. ברוך הוא היטיב איתך, אתה יודע, אני אמרתי פעם, כל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם, מסף מגילה ודף תדבר, אומרים לי, אתה גמור אומר, כל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם, אז אמרתי, מה זה כל האומר דבר בשם אומרו? הרי העולם היום מדברים, הם מצליחים לדעת אחד מהשני, מדברים, לא חושבים על מה הם מדברים, בן אדם מדבר איתו, מדבר איתו, אבל מי שזוכר לדבר, כל האומר דבר, אומר את הדיבור שלו בשם אומרו, חושב על מי שאמר והיה העולם, שהוא זה שדיברו בדבר הדברי שמיים והסורות בקוץ הבאם יכול להמשיך כזה אור שיביא את הגאולה. זה כל האומר דבר, אומר את הדיבור שהוא מוציא בפה שלו בשם אומרו, בדבקות, בשם מי שאמר בעיה עולם מביא גאולה לעולם. אני רצון שנזכה לזה. גם לגאולה הפרטית. אמן. תזכה לגאולה כאלה זה גאולה פרטית, וגם זכות הדוד שלך תגן על כולנו. אמן. חכם הרב בן ציון, זה זכות שלנו שלנו. זה יותר. אתה גם קרוי על שמו, וגם זה... פתאום עלה לי. אין, זה באמת, זה משהו... בכל זאת, בירושלים נהגו הרבה לקרוא בן ציון, בכלל. בן ציון משולם בפז. כן, בן ציון משולם בפז. זה כולה גם שהבן שהתקיים, לתת לילדים שהמון מעלות לראות, ושמי רצון שפרוח תיפח ותגל ופוצו מן יותר החוצה. ישת שלום לאבא הצדיק. שיהיה לו חיים טובים, ותודה רבה על הכתבים שהוא הביא לי, וזכיתי לפגוש אותו אז, ממש התענקתי ממנו. זה היה זכות גדול. שיהיה בשורות טובות. הכינו, אנחנו הרב. תמצאו לו דרישת שלום ואורך ימים בימינה משמאלה עכשיו וחבר. אמן, אמן, אמן. תודה רבה. תודה רבה כבודו, תודה.